שלום לכולם, זה הרובוט הפיקס שלנו. הרובוט בנוי מבקר פיקס, יחידת בקרה פיקס, שלו יש שלושה אינפוטים ושלושה אאוטפוטים. על הפיקס קיימים שני חיישנים שלנו ועוד חיישן מובנה אינפרד שמשמש לתקשורת בין המחשב לפיקס. אנחנו בנינו חיישן אינפרד עם מעגל הזנה שאנחנו קוראים חיישן GPU עליון וחיישן אינפרד שמזהה ימינה ושמאלה את האובייקטים. כמו כן יש את החיישן IR Communication שמשולב ביחד עם חיישן אור. החיישן IR Communication שולח נתונים כל הזמן שמתקבלים בחיישן בגלי אור. הרגישות של החיישן אור מאוד, לחיישן אור יש רגישות מאוד גבוהה לנתונים של האינפרד. עכשיו, מבחינת הנסיעה של הרובוט, המטרה שלו היא להגיע ממקום מסוים לכיוון צפון, אנחנו נקבע שכיוון צפון זה הכיוון שם. המטרה שלו היא להגיע מכאן לשם, להתקדם באופן ישר ולעקוף מכשולים בדרך. מה שהוא יעשה זה ברגע ההפעלה הרובוט ייסע ישר, יזהה אובייקט מקדימה, החיישן העליון יסתובב ימינה, במידה ויהיה אובייקט מצד ימין אז החיישן יסתובב שמאלה, במקרה הזה ספציפי החיישן העליון יסתובב ימינה, יראה שאין לו פה מכשול ולכן יסתובב את הימינה דרכם. הרובוט ימשיך בנסיעה, כמובן שהרובוט, החיישן האינפרד, העליון, מטרתו תהיה לאחר מכן לזהות מתי נגמר האובייקט. ברגע שהוא זיהה שנגמר האובייקט, המכשול, הוא יסובב את הסטיק שמאלה, וכמובן שהחיישן העליון מסתובב ימינה. שכך הלאה, אותו דבר לגבי האובייקט הזה, ואותו דבר לגבי האובייקט הזה. לאחר שיעקוף את האובייקט האחרון, הוא יגיע לקיר, שזה בעצם טווח הסיום שלו. ברגע שהוא יגיע לכאן, הוא יזהה שיש כאן אובייקט, פה הוא יזהה אובייקט, ולכן פה הוא יזהה את אובייקט, את הקיר הזה, הוא מסתובב שמאלה, ימשיך הלאה, עד שהוא יגיע לכאן. בשלב הזה, מה שיקרה, בעצם הרובוט סיים את המשימה שהצבנו לו, הוא הגיע ליעד שלו, היעד היה כיוון צפון, והוא עבר את כל המחשבים בהצלחה בלי לגעת בהם, שהסברנו מקודם. הרובוט יגיע מכיוון דרום לכיוון צפון ויבוא בתחת כל המשועים.